לא חולה, מה לעשות? המורה קצת מצוננת. איחרתי לכיתה, כי בדיוק בזמן הצלצול הגיע טלפון למזכירות, ואימא של יונתן הודיע שהוא מגיע היום לבית הספר. הוא עבר את הניתוח? כן, כן. הוא כבר בריא? אני מקווה. הוא יוכל לשחק איתנו כדורגל? את זה תצטרכו לשאול אותו. אולי נעשה לכבוד המסיבה. תמר, זה רעיון מצוין, אני בדיוק חשבתי על זה בדרך לכיתה, ואני מציעה שנתחיל להתארגן מיד, בסדר? ליטל, תתחיל השרשראות. אתם, אני רוצה שתביאו את כל הבלונים. עמרי ועידן, בואו אל הלוח, תכתבו ברוך הבא. ובוא אתה איתן, אנחנו נלך להבין. אתה מתרגש? קצת. אני מרגיש כאילו לא הייתי כאן המון זמן. אני בטוחה שהחבר'ה מאוד ישמחו לראות אותך, לא? אהלן. מה נשמע? הכל בסדר. ביי. עצרי. מה? מה קרה? מה אם כולם יסתכלו עליי וישאלו אותי כל מיני שאלות? תקשיב לי שנייה. אתה לא חייב לספר שום דבר אם אתה לא רוצה. אף אחד לא מכריח אותך. אתה תחליט מתי תדבר. טוב. יופי. אז ביי. מה ביי? מה עם נשיקה? טוב, ביי. ביי. יונתן, ברוך שובך. כמה נחמד לראות אותך איתנו עוד הפעם. אנחנו הכנו פה מסיבה קטנה לכבודך בכיתה. בוא תשב. ושמרנו לך את המקום הקבוע שלך ליד דור. יוני, זה כאב? לא כל כך. לא פחדת? ילדים, ילדים, אנחנו עוד לא שאלנו את יונתן אם הוא מוכן לספר לנו מה עבר עליו. יונתן, לחברים בכיתה יש המון שאלות לשאול אותך. אתה מסכים לספר לנו, או אתה מעדיף לא לדבר על זה עכשיו? טוב, לא אכפת לי. נפלא. אם ככה, אני מציעה שכולנו נשב, ויונתן, אתה מוזמן לשולחן שלי. קוראים אותי. תבוא ותספר לכולנו מה היה. וואי, יונתן, איזה מזל שחזרת. ביום רביעי יש לנו משחק כדורגל נגד וו שנייה. ואתה השוער הכי טוב שלנו. אתה בא? אני לא יכול עוד לשחק. הרופא אמר שאני צריך עוד קצת לנוח. פחדת מהניתוח? קצת, אבל התגברתי. יוני, אפשר לראות את הניתוח שעשו לך? אתה לא מוכרח, יונתן. אתם יודעים, גם לי הפעם ניתוח ברגל. זה בגלל שבקיץ נסעתי לאופניים ונפלתי. אז בואו, גם אני עברתי ניתוח. הנה, כאן. נו, יוני, תראה לנו, אל תתבייש. כולם לחזור למקומות, לחזור למקומות, לשבת. יש לנו עוד שאלות לשאול את יונתן? כן, תמר. יונתן, הניתוח כאב לך? לא, כי ישנתי ולא הרגשתי כלום. אבל יונתן, למה בכלל עשו לך ניתוח? אתם זוכרים, אז כשהרגשתי לא טוב? אז לקחו אותי לבית חולים ועשו לי הרבה בדיקות. ואז לקחו אותי לאיזה רופא שהוא רופא מיוחד לילדים שיש להם פצע בראש. שלום. שלום. דוקטור קונסטנטיני. היי, יונתן. טוב להכיר אותך. תבואו, שבו לכם. טוב לראות אתכם. שבו לכם לחצה. אתה יונתן המפורסם. איך אתה מרגיש? יש לי קצת כאבי ראש. קצת. דוקטור בני, בואי תשבי, תכיר את יונתן. שלום לכם. שלום. יונתן, תשמע. עברנו על הצילומים שלך, ומצאנו את הסיבה לכאבי הראש שלך. וצריך לעשות ניתוח. חייבים לנתח, אין אפשרות לפתור את זה בצורה אחרת. עברנו על הנתונים בצורה מאוד יסודית, ושקלנו את כל האפשרויות. והאפשרות הטובה ביותר והמומלצת היא לנתח. מה יעשו לי? אתה תישן, קודם כל, ולא תרגיש שום דבר. אנחנו נפתח, נפתור את הבעיה, ונסגור. יהיה לך חתך קטן בקרקפת, ומאוחר יותר השיער יגדל ולא יראו שום דבר. זה כואב. תראה, בזמן הניתוח אתה לא תרגיש שום דבר. אתה תלך לישון, אנחנו ננתח, וכשתתעורר, אמא ואבא יהיו על ידך.
אני לא רוצה. אני לא רוצה ניתוח. חמוד שלי, אנחנו אוהבים אותך, ואנחנו נעשה כל מה שאפשר כדי שיהיה לך קל וטוב. אנחנו נהיה איתך כל הזמן. אנחנו מבינים שזה קשה ושאתה קצת מפחד, אבל אנחנו לא נעזוב אותך לרגע. אתה יודע, יוני, שאתה יכול להביא מהבית פיג'אמה, אתה יכול להביא מהבית משחקים, יש איזשהו משחק שהיית רוצה להביא במיוחד? כן, את הכדורגל שלי. אי אפשר לשחק כדורגל במחלקה, יש איזשהו משחק אחר שהיית רוצה להביא? טוב, אז את המשחק מחשב החדש שסבתא קנתה לי. זה רעיון מצוין, יש לנו חדר משחקים ויש שם מחשב ותוכל לשחק. יונתן, אפשר להביא לבית החולים מה שרוצים? כן, כמעט מה שרוצים. טוב, אז למחרת בבוקר קמנו מוקדם ונסענו לבית החולים ועשו לי כל מיני בדיקות. כן, זה רגיל, אני חושבת, לא? אני חושבת שזה. שלום, יופי שהגעתם. הבאת את המשחק שלך? כן, בטח. יופי, אז עכשיו עושים לך בדיקות. כשהכל יסתיים, נרד למטה ונשחק. יש. שלום, זה יונתן. היי, יונתן. אני אלמה, אני אחות כאן. אני אעשה לך קצת בדיקות ואני אשאל אותך כמה שאלות. בוא תורד את הז'קט. אתם יכולים לשבת בינתיים. אוקיי. ואני אראה אתכם יותר מאוחר. בסדר. עכשיו בוא תשב פה. טוב, עכשיו נמדוד לך לחץ דם. זה כואב? לא, קצת לוחץ, אבל ממש לא כואב. עכשיו נחרוך את הסליב היד שלך. ככה. זהו. עכשיו נלחץ פה, זה קצת התנפח. איזה כיתה אתה, יונתן? כיתה ו'. אתה אוהב ללמוד? לא. לא אוהב ללמוד. אמרנו. לא כאב, נכון? בכלל. יופי. טוב, יונתן, אז עכשיו נשארנו לעשות בדיקת דם. זה כואב? טיפ-טיפה. גם לי עשו פעם בדיקת דם, וקצת בכיתי, כי זה דקר כמו קוץ ונבהלתי. כן, זה באמת כואב, אבל פשוט נושמים עמוק וסופרים עד 10. כן. ולי עזרה המשחה שהאחות נחמה מרחה לי. אני מורחת לך עכשיו משחה מיוחדת, שכשמורחים אותה כמעט ולא מרגישים את הדקירה. קצת קריר, ואתה לא תרגיש את הדקירה. זה כלום, יונתן, זה בשביל שהמשחה לא תמרח. זה מאוד חשוב שנעשה את הבדיקה הזאת, כי ככה נוכל להכיר את הגוף שלך יותר טוב. זה מאוד חשוב לרופאים ולאחיות. זהו. שלום, בוקר טוב. מי זה החמוד הזה? יונתן. שלומך? הכל בסדר. אני אעשה לך כמה בדיקות, שום דבר לא כואב. היית אצל רופא קופת חולים פעם? יפה, אותו דבר. אוקיי, נשום עמוק. יפה, דופק. עמוק, כן. מצוין. אוקיי, רוצה לשמוע? 1, 2, 3, 1, 2, 3. שומעים. אוקיי, בטן רפויה, יפה, בטן כואב, לא, מדגדג, אוקיי, טוב מאוד. עכשיו נעשה בדיקת דם, אם אמא רוצה לעמוד לידו זה בסדר. בטח. אוקיי. זה לא כואב בכלל, נכון? לא מרגישים כלום? עכשיו דקירה קטנה ו... זה הכל. לא כאב, נכון? לא ממש. צפיתה. כן. אחר כך, האחות אורנה לקחה אותי לחדר המשחקים, והעליתי על המחשב את המשחק הזה שהבאתי מהבית. אמא הלכה לדבר עם הרופא, ואני שיחקתי עם ילד שקוראים לו יובל, שכבר עבר ניתוח. היה לי כל כך כיף איתו, שלא הרגשתי איך הזמן עובר. שיחקנו ושיחקנו ושיחקנו עד שהגיע הערב, ונהייתי עייף ורעב נורא, ואז פתאום אבא הגיע עם המבורגרים וצ'יפס שאני מת על זה. אחרי שאכלנו, רציתי ללכת הביתה, אבל אמא אמרה לי שאני צריך לקום מוקדם מאוד בבוקר ולהיות בצום לפחות 3 שעות לפני הניתוח. ראינו קצת טלוויזיה, ונרדמתי. אוקיי,
כשאימא העירה אותי היה נורא מוקדם בבוקר. דווקא חלמתי חלום נורא נעים, אבל אני כבר לא זוכר אותו. אימא חפיפה לי את הראש טוב טוב, כי ככה עושים לפני ניתוח. ואחר כך שתיתי תה עם עוגיה והעברתי את הזמן במשחק שח עם אבא, עד שיבואו לקחת אותי לניתוח. ותשתה את זה? האחות נתנה לי מין סירופ מרגיע כזה ואמרה שעוד מעט יבואו לקחת אותי לחדר הניתוח. דווקא די טעים. הראש שלי נהיה כבד ומטושטש, וכל מה שאני זוכר זה שהכניסו אותי לתוך קרונית כזאת, כמו רכבת קטנה, ואמא ישבה לידי כל הזמן. נסענו דרך מנהרה ארוכה ארוכה שעל הקירות שלה היו כל מיני ציורים שציירו ילדים מבתי ספר בתל אביב. הסיעו אותי לחדר ניתוח. שם פגשתי את דוקטור לילה טוב. דוקטור לילה טוב? זה השם שאני ויובל המצאנו לו. למה? בגלל שהוא הדוקטור שאחרי שהילדים ישנו בזמן הניתוח. אני רוצה שתכיר את דוקטור זילביגר, הוא המרדים שלך. היי, תנקיף. אני אסביר לך על ההרדמה, ואנחנו נתראה אחר כך. להתראות. ביי. ביי, תודה. שלום, יונתן. שלום. מה שלומך? אני בסדר. בראבו. אני הרופא שאחראי לזה שאתה תישן כל הניתוח ולא תרגיש שום דבר. ומה אם אני לא ארדם? אתה תרדם, אני אתן לך חומר הרדמה שאתה תישן כל הזמן. איך? הנה, אני אראה לך. אנחנו ניתן לך מזרק, ונשים לך לתוך העירוי שכבר יש לך, אתה רואה? בלי מחט, לא כואב, לא שום דבר. אני אזריק לך דרך כאן, ואתה נרדם. אתה רוצה להזריק? או אמא רוצה להזריק? אני מבטרת. אבל שמעת שיש כזה דבר עם מסכה. אתה רוצה עם מסכה? אין בעיה. אני אתן לך מסכה, אתה תגיד לי איך, מה הטעם שלה. יש לזה טעם של מסטיק. נכון. אני אתן לך את המסכה על הפה ועל האף, ואתה תנפח דרכה את הבלון הזה, ואמא תחזיק בבקשה את הבלון, יופי מלא, ויונתן בבקשה, תנפח גדול וגדול, תסתכל על הבלון ותנפח אותו גדול. יופי. אם תנפח אותו גדול, הוא יהיה כתום והוא יטוס. יופי, יונתן. התעוררתי בחדר טיפול נמרץ. זה חדר נורא מוזר, מלא בכל מיני טלוויזיות וצינורות קטנים, בכל מיני אורות וצפצופים. היי, יוני. הלו. איך אתה מרגיש? בסדר. פגשנו את הרופא, הוא אמר שהכל עבר בהצלחה. היית כמו גדול. שלום. שלום. לי קוראים גליה, אני אחות פה בטיפול נמרץ. כשהתעוררתי, לא הבנתי איפה אני. אבל נורא שמחתי לראות את אמא ואבא לידי. הרגשתי ישנוני כזה. התעוררתי ונרדמתי. התעוררתי ונרדמתי. קצת כאב לי, קצת בכיתי, קצת צחקתי. האחיות באו לראות כל הזמן אם אני בסדר, וגם נתנו לי תרופה אם קצת כאב לי. איתי פון הום. אחרי כמה זמן, כשהרגשתי כבר יותר טוב, העבירו אותי מטיפול נמרץ לחדר במחלקה. אבא ישן לידי, והיה שם גם יובל, הילד שהכרתי בחדר משחקים. בבוקר מוקדם, עוד לפני שהספקתי להתעורר, שלומי הרופא ואורנה באו לבקר. בוקר טוב, יונתן. בוקר טוב, אודי. בוקר טוב. או, אתה נראה מצוין. יופי, בוא תסתכל רגע על היד שלי, כאן, וכאן, ולמעלה. יונתן, הניתוח שלך עבר בצורה טובה מאוד, אנחנו מאוד מאוד מרוצים. אתה תתחזק, ותוך כמה ימים תלך הביתה, שיער יגדל, צ'יק צ'ק. מה, עשיתם לי קרחת? לא, ממש גילוח קטנצ'יק, והוא יתכסה מהר מאוד. איך אתה מרגיש? התחבושת קצת לוחצת לי וגם קצת כואב לי. אנחנו נבקש מאורנה להוריד לך את התחבושת, ואתה תוכל להתקלח ולחפוף ראש. ואם ימשיכו להיות לך כאבים, לאחר מכן ניתן לך גם תרופה נגד כאבים.
אוקיי? יש משהו שאתה רוצה, יונתן? אני יכול לשחק במחשב? כן, בטח. תאכל קודם ארוחת בוקר, ואחר כך נלך ביחד. טוב, נשאר לנו מעט מאוד זמן לסיום השיעור, אז בואו נבקש מיונתן שיספר לנו על היום שבו הוא השתחרר מבית החולים. זה היה כיף. כבר נורא חיכיתי ביום הזה לחזור הביתה ולחדר שלי, אפילו לבית ספר. אבל גם נורא פחדתי. למה? פחדתי כי באותו היום היו אמורים להוציא לי את התפרים, אבל זה עבר נורא מהר. אמורה, אפשר עכשיו את מה שתכננו? אוי, אני כל כך התרגשתי מהסיפור של יונתן שאני כמעט שכחתי, בטח. יונתן, הנה מתנה מכל ילדי הכיתה. וואו, איזה מגניב! כדור חתום של כל השחקנים של הפועל חיפה. מגניב!